והנה אנחנו נמצאים עם עורך דין יורם שפטל על הקו מישראל. שלום לך מר שפטל, מה שלומך? שלום וברכה, שלומי טוב, אחרי שבועיים מאז החיסון השני, אני מקווה שעברתי את הקורונה בשלום. אמן, אמן. אני הייתי רוצה, אם תוכל בבקשה, לקחת אותי לשנות ה-70, מלון השרון, לפגישה הראשונה שלך עם מאיר לנסקי. איפה פגשת אותו, תחת אילו נסיבות, ולאן הסיפור התגלגל? זה היה כשנה לאחר שלנסקי הגיע לארץ, במטרה להשתקע בארץ ולחיות בה עד יום מותו. וזו הייתה שנה שקטה לגמרי, הוא כמעט לא היה בכותרות, למעט ימים ספורים לאחר הגעתו, והכל היה נראה שלב ורגוע. ואז החלו פרסומים בתקשורת שאיזשהו תובע מחוזי במדינת פלורידה רוצה להעמיד את לנסקי לדין, והשגרירות האמריקאית לוחצת על ממשלת ישראל לא להאריך את אשרת התייר שלו. וזה מאוד מאוד קומם אותי, כי אני ידעתי על תרומתו האדירה של לנסקי למדינת ישראל, לרבות מימון חלק לא מבוטל מהכספים לקניית האונייה אלטלנה. האונייה עצמה, לא הנשק, הנשק כולו ניתן במתנה לארגון הצבאי הלאומי על ידי ממשלת צרפת. וגם באמת על תרומות ועל סיוע במסעי התרמות וכולי וכולי. וזה הוציא אותי מהכלים שנענים ללחצים כאלה של ארצות הברית. כן. ואני החלטתי לייסד קבוצה שנקראת הוועד להגנת מאיר לנסקי, במטרה להעניק לו אזרחות ישראלית מכוח חוק השבות. אנחנו רק, אני רק אוסיף נקודה אחת, מר שפטל, שבאותו זמן, הצופים אולי לא יודעים, אתה לא היית עדיין עורך דין, היית סטודנט למשפטים. באותו זמן אני סיימתי את שנה א'. סיימת את שנה א'. הייתי בשבועיים האחרונים של הלימודים בשנה א' בפקולטה למשפטים. וכחלק מהגיבוי שלך ללנסקי, אתה גם הכנת עצומה שחתמו עליה 2,000 חותמים, שהשני בחותמים אפילו היה אהוד אולמרט בכבודו ובעצמו. הנבל. אי אפשר להגיד אהוד אולמרט בלי להוסיף את התואר נבל, ובהמשך אני גם אגיד למה בהקשר הספציפי של לנסקי. אני, לפני שיצאתי עם כל החבורה בפומבי, במסע ציבורי, אמרתי, צריך לשאול את פי הנערה אם יכול להיות שלנסקי יחשוב שכל העניין רק יזיק לו, או אני לא יודע מה, והוא לא מעוניין, ואנחנו לא, אנחנו רוצים לעזור לו ולא לגרום לו צרות. אז החלטתי שאני הולך לפרוס בפניו את התוכנית ולשאול אם זה בסדר מבחינתו. והגעתי למלון השרון בבוקר, וראיתי אותו יושב בלובי עם יוסל סטאשר, וניגשתי בחוצבה צברית אופיינית, צקתי את עצמי בגאווה כמי שסיים זה עתה את שנת הלימודים הראשונה שלו במשפטים, וכמי שרוצה להיפגש איתו בעניין שקשור אליו. איך הוא הגיב? ותגובתו הייתה, תראה, איש צעיר, אני לא מכיר אותך, אני לא יודע מי אתה, אני במצבי לא יכול להרשות לעצמי להיפגש עם אנשים שאני לא יודע מי הם. בוא תכתוב לי מכתב, תציע, תסביר שם למה אתה רוצה להיפגש איתי, ואני בהתאם לזה יחליט אם כן או לא. הלכתי הביתה, ומאחר ואני קראתי המון על לנסקי, אז החלטתי לכתוב את המכתב ביידיש. ביידיש. שפה שאני שולט בה וגם כותב וקורא. ופתחתי את המכתב במילים הבאות. תיירי, יהודי יקר. יחקן שרייב דוס בריבלה אין אנגליש, אוי חד. אני יכול לכתוב את המכתב הזה באנגלית גם כן.
אומר אין יידיש דו שרייבצר, אבל ביידיש זה כאילו נשפח מהעת. ופירטתי את כל היוזמה ואת התוכנית והכל, ובערב חזרתי למלון כדי להשאיר את המכתב עבורו בקבלה. עוד באותו יום. מה שקורה הוא איך שאני משאיר את המכתב בקבלה, בדיוק לנסקי עובר כדי לצאת מהמלון, ואכן ראיתי שהוא ניגש לקבלה, לוקח את המכתב, קורא אותו, ואפילו מרחוק, ממרחק של איזה 20 מטר, ראיתי שהוא מאוד נרגש שהוא קורא אותו, והוא ראה שאני בלובי, והוא התחיל לצעוד לקראתי. וניגש אליי, ואמר לי שהרבה שנים הוא לא קיבל מכתב שהוא כל כך התרגש לקרוא אותו כמו את המכתב הזה. הוא שאל אותי מיד אם אנחנו צריכים איזושהי תמיכה כספית לפעילות שלנו, ואני מיד אמרתי שממש לא. אז זהו, אתה באמת... וככה התפתח כן. הרומן במרכאות בינינו. באותה תקופה, אנחנו מדברים, כרגע אנחנו מדברים על שנות ה-70, אבל עוד לפני שנות ה-70. אנחנו מדברים על שנת תפשין למד א', 71. אבל עוד לפני 71, כן. מאיר לנסקי היה ידוע בכל העולם בתור גנגסטר, בתור יושב ראש הסינדיקציה, המאפיה בארצות הברית. אפילו נאמר עליו שלא בוצע אי פעם רצח בארצות הברית ללא אישורו. והוא בעצם היה אליל נעוריך. אתה יכול להסביר לי מה משך אותך בדמותו של לנסקי עוד בנערותך? כן, ביידיש אומרים... ערות גבוירין האמש דיקרית, הוא היה אבל יהודי אמיתי, ואני אתן לך דוגמה. בשנת תף ריש צדיק זין, 1937, הנאו-נאצים בארצות הברית עמדו לקיים אספת ענק במדיסון סקוור גארדן. ומאחר ובארצות הברית יש חופש ביטוי מוחלט, לא ניתן היה שלא לקיים את האספה הזאת. ואז לנסקי הוא זעק ללשכתו של השופט היהודי האגדי נתן פרלמן, שישב באחד מבתי המשפט של ניו יורק, והוא הזמין אותו ללשכה, והשיחה ביניהם התנהלה ביידיש על מנת שהמזכירה שלו השיקסה לא תבין במה מדובר, והוא אמר לו כאי לישנה, הולכת להיות פה אספה נאו-נאצית, אין שום דרך חוקית למנוע, אבל יש רק אדם אחד בניו יורק שיכול למנוע אותה, וזה אתה. השופט אומר למאיר לנסקי, אתה היחיד שיכול למנוע אותה, ואתה תמנע אותה. מתסך בליט, עוד מתקיין גביעס, עם הרבה דם, אבל בלי גביעות. כלומר, מה שאתה הרצת בו זה בעצם את האנטי-טייפקאסט ליהודי הגלותי, אפשר לומר? נכון מאוד, בדיוק. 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 תגיד, אני יודע שבמשך שנים לאחר מכן הוא בעצם ניסה גם לקבל אזרחות על פי חוק השבות. וגולדה מאיר, וכאן נכון. אני קצת חוזר לסיפור שסיפרת בהתחלה, גולדה מאיר אפילו מיד בקום המדינה נסעה למיאמי לקזינו שהיה בבעלותו של לנסקי, הרים התרומות למדינת ישראל. אבל לאחר מכן, כשהוא ביקש אזרחות, היא הייתה אחת מהמתנגדות החריפות ואמרה, לא ניתן לגנגסטרים להיכנס לישראל. ספר לי קצת איך... כן, אבל זה נכון, אבל צריך טיפה לדייק יותר. אוקיי. כשמדינת ישראל קמה, כמעט לא היה גרוש בקופה, והצרכים היו מרובים. ואז בן גוריון שלח את גולדה לאמריקה, ואמר לה, אם את לא חוזרת עם 50 מיליון דולר, שהיה סכום עתק, סכום עתק, אז לא יהיה לך לאן לחזור. והמקום הראשון שבו התנהלה מעין מגבית עבור מדינת ישראל היה קזינו של לנסקי בדייט קאונטי, שהיה בלתי חוקי אבל פעל בגלוי, ושם נאספו 2 מיליון דולר, סכום עתק ב-
באותם ימים לאסוף בערב אחד. ואת כל הערב ואת הכל ארגן לנסקי, שגם תרם סכום נחמד באותה הזדמנות חגיגית. כן. עכשיו, בדיונים שהיו בבגץ, שדחה את בקשת לנסקי לתת לו אזרחות מכוח שבות, פרקליט המדינה דאז גבי בח, כדי להראות עד כמה לנסקי, שהוא היה לגמרי נטול הרשאות קודמות, היו לו שתי הרשאות מגיל 16 ו-18 של קטטה במקום ציבורי, פעם אחת דולר קנס, פעם שנייה $5 קנס, נותן לך סדר גודל איזה עבירות חמורות, 50 ומעלה שנים קודם, כן. כדי להראות איזה סכנה נוראה לנסקי לציבור, אז גבי בח מספר את הסיפור הבא. בדייט קאונטי היה קזינו בבעלותו של לנסקי בשנות ה-40 וה-50. ואת הקופה של הקזינו, שהיה בלתי חוקי, כל יום היה מלווה השריף המקומי אישית לבנק כדי להבטיח שהיא לא תשדד. כדי להראות את העוצמה של לנסקי שהשריף דואג לקזינו שכל התפעול שלו הוא בלתי חוקי. רק הוא שכח לציין עובדה אחת, פרקליט המדינה גבי בח, שזה הקזינו שגולדה מאיר עשתה בו $2 מיליון בזכות לנסקי למדינת כן. ישראל. אפרופו הצביעות, הרשע כן. והנבזות של שלטון מפאי באחד השיאים שלה. כן, או גם אפשר לקרוא לזה מוסר כפול או דאבל סטנדרט. אתה יודע, שפטל, ששאלו פעם את לנסקי, האם הוא גנגסטר, האם הוא ראש הסינדיקציה, אני חושב שהוא אמר, ותקן אותי אם אני טועה, או אפילו תרחיב על כך, הוא אמר, אני לא פושע קטן. האמירה כולה היא חלק מהאמירה ביידיש, שכולה נאמרה ביידיש, שלנסקי היה במצב רוח טוב, ברוב הזמן הוא היה במצב רוח טוב, הוא היה נוהג לתאר את עצמו כדלקמן. איכבין הפרוסטיית פין לואר איסייד. אני יהודי פשוט מהלואר איסייד. נישטה גרויסי צדיק ונישטה קליינו אינטרוונטניק. לא צדיק גדול ולא איש עולם תחתון קטן. רוצה לומר איש עולם תחתון גדול. או במה ויכטיקר. אבל הכי חשוב, הכי חשוב, אין לי שום פחד מהגויים, אבל להרבה גויים יש הרבה פחד ממני. ולכן הוא היה אחד משלושת אלילי נעוריי. הראשון מנחם בגין, השני יהושע גלאזר, שחקן הכדורגל האלמותי של מכבי תל אביב, חלוץ מרכזי במכבי ונבחרת ישראל במשך כמעט 20 שנה, ומאיר לנסקי. אתה הזכרת את מנחם בגין, אבל אם אני לא טועה, באחת מהשיחות שלך איתו, כשבעצם הרמת את כל הקמפיין להביא אותו לארץ, הוא אמר לך, תדבר עם מי שאתה רוצה, רק לא עם מנחם בגין. אתה יכול נכון, להסביר נכון, לי קצת? למה כן, בעצם? כשלנסקי שלח לי ייפוי כוח, הוא היה בלתי מוגבל, והוא גם אמר לי בשיחת טלפון, אני סומך עליך באופן מוחלט, ואתה תעשה כל מה שאתה מבין, אתה לא צריך לקבל ממני אישור לשום דבר מראש. אני סומך עליך במאת האחוזים. אבל יש רק דבר אחד שאני אוסר עליך בתכלית האיסור לעשות, והוא לפנות או להעסיק באיזושהי דרך את מנחם בגין בענייני. למה? כי הוא הסביר למה. כי אני לא ראוי שמנחם בגין, אותו העריץ מאוד, יבזבז עליי אפילו 5 דקות מעיסוק בענייני העם היהודי. הבנתי, כלומר זה בא מכבוד אליו, לא מאיזושהי נכון, מכבוד והערצה שאינה יודעת גבול. דרך אגב, כשאני הייתי בחודש שבט פברואר תשמ"א 1981 בארצות הברית לפי הזמנתו במיאמי, כדי לצפות יחד איתו ועם חבורתו על סדרת הטלוויזיה עליו ועל כל מי שהיה נוכח שם
בדירה, בבית שראינו את זה, הכוונה לגנגסטרס קרוניקלס. יומני הגנגסטרים, כשהוא הזמין אותי לארצות הברית לצפות יחד איתו בסדרה הזאת, אז הוא גם דאג לכך באותה הזדמנות, ואני לא אכנס לפרטים, לשלם לי גם שכר טרחה בצורה מאוד מאוד נדיבה, מבלי שביקשתי בכלל, וגם לדאוג שזה יהיה פטור ממס. תגיד, איך זה היה באמת הסיטואציה ההזויה הזאת? ב-1981, אתה במיאמי עם מאיר לנסקי בביתו, ישבו שם עוד חברי ארגון, אני לא יודע אם לקרוא לזה מאפיה, בוא נגיד החברים הטובים שלו, ג'וני בלו אייז. אני אגיד לך מי... אבל איך, השאלה היא, רגע, שנייה, השאלה היא, איך אתה, בתור יורם, הבן אדם הישראלי שהריץ אותו, איך זה הרגיש לך להיות איתו ועם החברים שלו בחדר, כשברקע בטלוויזיה משודרת הסדרה בעצם על הדמויות האלה? איך זה הרגיש לך הסיטואציה הזאת? אני ראיתי בזה עד היום כמחמאה הכי גדולה שקיבלתי כעורך דין. תסביר. כי הזמינו אותי לשמה לאות הערכה ותודה של לנסקי על שזכיתי עבורו בבגץ שאפשר לו לחזור לארץ, אמנם לא כאזרח אבל כתייר חודש בשנה, וכאות הערכה וכגם אמון מוחלט בי, אני הוזמנתי בלי להגיד לי מראש שזה הסיפור. הוזמנתי והוטסתי על ידו למיאמי, והוא חיכה לי עם הבת שלו בשדה התעופה, ונסענו מיד לווילה של אחד מהחבר'ה כדי לראות את הסדרה, ויש לי במשרד תמונות שצולמו מיד לאחר הסדרה הזאת. אחד הדמויות הכי בולטות שם היה וינסנט אלו, הידוע יותר בכינויו ג'ימי בלו אייז, שגם אותו, את החברות הקרובה בינו לבין לנסקי, כמו גם עם החברות של לנסקי עם צ'רלי לאטי לושיאנו ועם בנימין סגל הידוע יותר כבגזי סיגל, כל אלה הזכיר אותם גבי בח בטיעון בבית המשפט העליון כדי להראות את הסכנה הנוראה כביכול ממאיר לנסקי אם חלילה הוא השתקע במדינת ישראל כאזרח. כן. כלומר, ואגב, רק אני אגיד שבסדרה הזאת יומני הגנגסטרים קראו לו מייקל לסקר, הם קצת שינו את השם. מייקל לסקר, נכון מאוד. נכון. מייקל לסקר, כי הוא היה הדמות הבולטת החיה שעליה הייתה הסדרה, שדרך אגב בסך הכל הציגה אותו באור די חיובי. כן, אחר כך גם נאמר עליו שהוא היה מעורב בבחירתו של ניקסון, טענות שהוא כמובן הכחיש בכל מכל וכל. כן, זה הבל ורעות רוח. שמע, 90% מהסיפורים על לנסקי הם קשקוש אחד גדול, אבל גם 10% זה מספיק. זה לא מעט, בדיוק. יורם, זה מעניין שאתה מתייחס למפגש הזה במיאמי בעצם כסוג של שיא אישי מבחינתך. כן. אתה הצגת את דמיאן יוק ויעצת לנתניהו ולנשיא המדינה, ולמי כן, לא? כן, אבל, למי אבל לא? תראה, הכינוי של לנסקי במשך עשרות בשנים בתקשורת האמריקאית, בתקשורת כן. המרכזית האמריקאית, היה Chairman of the Board. איזה בורד? הבורד של ארגוני הפשע הגדולים ביותר בארצות הברית. כלומר, לנסקי, על פי העיתונות האמריקאית, היה הפושע מספר אחד בארצות הברית, ולכן גם בעולם. כן, שמעולם לא הורשע. ולא ישב יום אחד בבית סוהר. מעולם לא הורשע. לא ישב יום אחד בבית הסוהר. כן. זאת אומרת שזה סוג של גאוניות. דרך אגב, היה הסכמה מוחלטת שאם לנסקי היה בוחר במסלול אחר בחיים, הוא 100% היה
המנכ״ל של ג'נרל מוטורס, או של בנק אוף אמריקה, או של אחד מהתאגידים הכי גדולים בארצות הברית. האיש היה, תראה, נפגשתי עם הרבה מאוד אנשים חכמים בימי חיי, אבל אני אומר חד משמעית, האיש הכי חכם שפגשתי בחיים שלי בארבע עיניים, ולא צל צילו של ספק בכלל, זה מאיר לנסקי. האיש הוא פשוט גאון מהלך על שניים. פשוט גאון. כן, מה שאי אפשר לקחת לו זה זה שהוא היה בעצם המייסד של מלון פלמינקו הראשון בלס וגאס, הוא בעצם המייסד. נכון, הוא עשה, תראה, אני הייתי בלס וגאס, הוא שלח אותי לארבעה ימים, והראש של מאיר לנסקי. כלומר, כל האופרציה הזאת של לס וגאס, זה פרי חזונו, מוחו ורוחו, הלכה למעשה של מאיר לנסקי, לא שמאיר לנסקי אומר את זה, אחרים את זה עליו, כן. הקשר שלך איתו היה קשר, אני חייב להציע את הרעיון הזה, הוא היה קשר הרבה יותר עמוק מאשר עורך דין צעיר ולקוח. אתם הייתם בקשר, הוא שלח לך מכתבים, יותר מזה, במלחמת יום הכיפורים, נכון. במלחמת יום הכיפורים שאתה שירתת בצבא, מאיר לנסקי היה מתקשר לאמא שלך כל יום לדרוש בשלומך. לשאול מה שלומי. נכון, ואני אומר לך, גם היה קשר מאוד חם בינו לבין אמא שלי, קשר מאוד חם, ואני רואה את זה מאוד מאוד בדבר מרכזי אחד, היידיש. היידיש. חד וחלק. הם היו, אמך ולנסקי דיברו יידיש ביניהם? אך ורק. אך ורק, כן. אך ורק. אך ורק. תשמע, יש שאלה לסיכום הוא היה קורא לה בשם שלה, שרק באמת המקורבים ביותר היו קוראים לה, הוא היה קורא לה בריינדלה, והיא הייתה קוראת לו מאיר. וואו, הוא היה מגיע לכם גם לארוחות ערב הביתה, נכון? נכון, נכון, נכון. ואחרון, באחת מארוחות הערב האלה, כשרוחו הייתה טובה עליו, הוא סיפר ביידיש שיחה את השוד הראשון שהוא עשה ביותו בן 11 בלואוור איסט סייד. זאת אומרת, משהו לא הודע בפני אף שופט, הוא סיפר לכם שהנשדד היה גבאי של בית כנסת והשוד היה קופת הגמח. הוא סיפר בפרטי פרטים את השוד הזה, איך שהוא התרחש ביידיש, כשארבעת השודדים, כולל הוא עצמו, עם ברט, אז לא הייתה כיפה, היו הולכים עם ברט כזה, הכיפה הייתה בבית כנסת, אבל ברחוב היו הולכים עם ברט, ועם ארבע ציציות בחוץ, והשוד הוא ממש איזה שעתיים לפני כניסת השבת, ואחרי שהוא גמר לספר את זה, אז אמא שלי באופן ספונטני אמרה את הדבר הבא: אם ממלוש אפילו השוד נשתזה יגפר לך. ביידיש אפילו שוד הוא לא דבר כל כך נורא. והדבר המדהים, את הסיפור הזה על כל פרטיו, על כל פרטיו ביידיש, 10 שנים לאחר מכן, והיו זמנים באמריקה, רואים את השוד הזה. וואו. אחד הסצנות בסרט זה השוד הזה, שעשר שנים לפני כן, ובאותו ממש, כולל ביידיש, ושל גבאי ושל בית כנסת ושל קופת של גמח והכל ברח. אני רואה בהיו זמנים באמריקה, שדרך אגב זה הסרט הכי אהוב עליי מכל הסרטים שראיתי בחיים. Once upon a time in America. אגב, דמותו של לנסקי בעצם הייתה, השתתפה בעוד סרטים, בסנדק גילם אותו לי שטרסברג הענק. And I said to myself, this is the business we've chosen. I didn't ask. מה שקרוב במידה מסוימת לאמת, ודרך אגב לנסקי היה מאוד צבע רצון מהסדרה, מאוד צבע רצון מיומני הגנגסטרים, הוא גם שיתף איתה פעולה מההתחלה בכך שהוא בילה שעות עם מי ששיחק את הדמות שלו בסדרה, כדי שהוא יכיר אותו ויתרשם ממנו ויוכל להיכנס טוב לתפקיד. כן,
יורם, אתה בעצם הפעם האחרונה שראית אותו הייתה במיימי, לאחר מכן המשכת לי... במיימי, כן. לאחר מכן המשכת לייצג אותו? ואז הוא התחיל לעשות הכנות לבוא לארץ. אלא שבדרך הוא חלה בסרטן הכבד, והוא לא יכול היה לבצע את הביקור, והוא נפטר בבית חולים ממחלת הסרטן בכבד שנפלה עליו. שוב, בגיל 81, הוא יליד תפרי סמך ב' 1902, נפטר בתפשין אמם ד' שזה 83, הוא היה בן 81 במותו. ובעצם הוא היה, אם אני לא טועה, יהודי היחיד עד היום שלא, שסורב לקבל אזרחות על פי חוק השבות, נכון? לא, היה אחד לפניו והיו לא מעט אחריו. אוקיי. אין הרבה, אין עשרה אין כאלה, אבל יש. כן. אגב, איך יש. הוא קיבל את זה ברמה האישית? זה פגע בו? הוא נפגע מזה? כן, אבל זה לא גרם לכך שהוא יפסיק לשנייה אחת מלהיות פטריוט ישראלי, בכל נפשו, בכל מאודו. הוא תרם כספים למקביט בסכומים ניכרים, גם אחרי שהוא סולק בבושת פנים בשנת תפשין למד ב' 72 מהארץ. כן, נשאר פטריוט תמיד. יורם, שאלה אחרונה, יכול להיות שאתה... אני תדע מה, אני לא אציע את זה, אני אשאל אותך, מה אתה מרגיש שאתה חייב לו מבחינה מקצועית? שאלה, חלק הראשון של השאלה, ושאלה שנייה, למה אתה הכי מתגעגע? תראה, מבחינה מקצועית, יש לומר את האמת, הבג"ץ היה די פשוט. הבג"ץ היה די פשוט. מה שהוא מאוד מאוד תרם לי מקצועית, זה פרסום גדול, לא רק בארץ, אלא גם פרסום בינלאומי, שהיה אחד הגורמים שהביאו אותי לתיק של דמיאניוק, ההיבט הבינלאומי. ואני בסך הכל הייתי אז עורך דין 5 שנים, וכשהתחלתי לטפל 4 שנים. אז בהיבט המקצועי, בעיקר התרומה המרכזית היא הפרסום. למה שאני הכי מתגעגע אצל לנסקי זה האמירות שלו היהודיות התיאורות הנפלאות ביידיש על יהדות, על יהודים, על לאומיות יהודית, על הייחוד היהודי, על פטריוטיות יהודית קנאית ממש. לזה אני מאוד מאוד מתגעגע. יורם שפטל, אני מאוד מודה לך. ואני לך. תודה רבה. יהי זכרו ברוך. יהי זכרו ברוך. היה מרתק כרגיל לשמוע אותך. תודה רבה, יורם, בישראל. בבקשה. שלום, שלום. שלום, להתראות.